יודעים מה מדהים בשיר הבא של השיר? זה שכתבתי אותו כזמן אורכו של השיר, 3.5 דקות, כך גם עבר זמן הכתיבה שלו. כמו שהוא, כך הוא נכתב. בדירה ברחוב מלצ'ט 10 בתל אביב, הדירה הראשונה שעברתי לגור בה. וה3.5 דקות האלה כנראה ממש שינו את חיי. יש לי סיכוי להינצל, אני יודע. אני מוכן להתעורר, להתפקע. אני מוכן עוד לדבר באהבה על עצמי ועל העיר ועל אישה. כבר עכשיו אני פחות כועס, וגש הקשר של רגש מתפקע. אם אשר על הבן בלילה, אם אתה לידך כל הזמן. יש לי סיכוי להינצל, אני חושב.